ריין הול, אקס ליץ יונייטד, כבש אולי את השער המהיר ביותר בהיסטוריה של הכדורגל, עם זמן מטורף של 2.31 שניות בלבד. זה קרה בסופ"ש האחרון במשחק של קורידון FC מאחת הליגות הנמוכות באנגליה. ריין הול, שהספיק בקריירה לשחק בלידס וקריסטל פאלאס, כבש את השער מעיגול האמצע ולא הותיר שום סיכוי לשוער היריבה. הצופים במקום נותרו עמומים מהרגע הכמעט היסטורי שצפו בו. ולמה כמעט? כי בכל זאת לא מדובר בשער המהיר בהיסטוריה של הכדורגל, שכן השיא שייך לגווין סטוקס, שכבש שער ב-2017 באחת הליגות הנמוכות בסקוטלנד, בזמן מהיר ביותר של 2.1 שניות.